הפריימריז בבית היהודי התקיימו בעוד 3 שבועות, קצת יותר. אתם כנראה לא מכירים עדיין את כל המועמדים שמתמודדים על ראשות המפלגה, אלא אם כן אתם חברי המפלגה. שלום לך, הרב שמעון אור, ראש התנועה לתורה, מנהיגה, ומתמודד בפריימריז של הבית היהודי. שלום. אז תן לנו בקצרה תקציר, מי אתה? אוקיי. אני בוגר הציונות הדתית. אני הקמתי בשנת 2000 עמותה בשם תנועה לתורה מנהיגה, שהיא עוסקת בקונפליקט שבין דת ומדינה. אני עוסק בזה המון המון שנים. במקביל אני הקמתי גרעין חברתי בקירת יובל, אני היום רב של קהילה שם בהתנדבות. ואתה מסייע למגזר החרדי בתעסוקה, נכון? נכון, אני, המקצוע שלי למעשה זה קואוצ'ר, אני עוסק בנושא של תעסוקה כבר איזה 5 שנים, בעיקר במגזר החרדי, אני מכיר אותם לעומק. מה אתה תביא לבית היהודי שנפתלי בנט לא יודע לעשות? אני רוצה לעסוק בתחום של נגיעה בחוקי היסוד, או למעשה בתרבות העתידית של מדינת ישראל. הטענה שלי היא שכל הקונפליקטים שקיימים עם השסע הלאומי והשסע המגדרי שעלו בזמן האחרון, כולם הם... כמו שירות נשים ביחידות קרביות. כן, זה אחד הביטויים. אז כולם עוסקים בנושא הזה בהקשר, מה שנקרא, במיקרו. אני חושב שזה חלק מתהליך גלובלי שקורה בעולם, שהמטרה שלו ליצור דמות אחת, הייתי אומר אחידה, קונפורמיות, של, גם של לאומים וגם של, גם של מגדרים, כדי לאפשר, מה שנקרא, אחדות וגם שיתופי פעולה, בעיקר כלכליים. עכשיו, אנחנו רואים שבעולם הדברים האלה, התהליך הזה קורס. לאומים מרגישים שהם נמחקים תחת הגלובליזציה, בריטניה, החוצה, טראמפ, למעשה מוציא את אמריקה גם כן מחוץ למערכת הזאתי. אנחנו רואים שבקטע המגדרי יש מקומות, יש עמים באירופה שהילודה שלהם היא מתחת למינוס, כלומר מתחת לנצרך. זה ביטויים לשבירת הקטע של הזוגיות וכל מה שקשור למעשה בבית. כל זה טוב ויפה, אבל בפוליטיקה, עם כן. כל הכבוד לתיאוריות, בפוליטיקה יש עוד הרבה מאוד פקטורים שמשמעותיים בהיבחרות של אדם לרשות מפלגה. כן. אתה מתמודד בין השאר, אתם 4 מתמודדים, בין השאר נפתלי בנט שבא והפך את המפד"ל לבית היהודי, הכניס בה רוח חדשה וגם השיג כמה הישגים. תראי, לגבי הובלה של הוספת מנדטים, זה נכון. לגבי האם יש פה איזושהי רוח חדשה במובן של איזשהו חזון חדש, התשובה היא לא. אם אנחנו למשל מגלגלים בתוך הפוליטיקה את הנושא של חוק ההסדרה, או אפילו את חלקה, אני חושב, 38 שם, ליצור שם איזשהו מקום, ולמעשה זה פאטה מורגנה. אז מה עשינו? אז דיברנו הרבה, קיבלנו את הצפייה בטלוויזיה או בתקשורת, אבל למעשה זה כלום. מכיוון שאי אפשר לשנות כלום אם אתה לא נוגע בנקודת המוצא או בתרבות. עכשיו, חייבים לשנות את השיח. השיח הפוליטי הוא רדוד. ובאמת פוליטיקאים נוטים להתייחס ברמה, מה שנקרא, מקומית כותרת, לדברים. כן. כותרת, וגם שאין בזה כלום. אז עושים את חוק ההסדרה. היום שמעתם מדברים על זה שעצרו איזה הריסת כמה מבנים בגלל חוק ההסדרה. אבל כשזה יגיע לבגץ, חוק ההסדרה ירד. למה? מכיוון שחוק יסוד כבוד אדם וחירותו, או היום הוא מוגדר, על פי מה שברק עשה, כשוויון מהותני. כלומר, זה סוג מסוים של... אבל יש לך פה שאיפות לשנות במשהו את הפוליטיקה, אם אני מבינה נכון. זה מתחבר גם לנקודה הזאת. עכשיו, לכן התהליכים הם תהליכים ארוכים. שאלו אותי, מה, אתה חושב שאתה תצליח לגבור על בנט? גם פעם שעברה שאלו אותי, פעם שעברה קיבלתי 12%. כבר התמודדת בפריימריז של 2014. שעברו, נכון. גם שם ניבו לי המון המון נפילה גדולה. עכשיו שאלו אותי, מה, אתה חושב שתנצח אותו? אמרתי, ברור שלא. אבל אני מעלה לשיח את השינוי של השיח הפוליטי לשיח, הייתי אומר, שיח של חזון. זאת אומרת, אתה משקיע מאמץ וזמן ואולי גם כסף בפריימריז, שאתה יודע מראש שלא תנצח אותם? אני מנצח אותם. אני מנצח אותם מכיוון שברגע שאני מעלה לסדר היום את הנושא של התרבות, את הנושא של מהי התרבות העתידית של מדינת ישראל, למה היא חותרת, כלומר להסתכל מה המטרות שלנו ולא רק מאבקים נקודתיים, אני השגתי את שלי. אוקיי, אז בואו נצרף לשיחה הזאת כתבנו אור ישראלי. זאת עמדה מעניינת, אני חייבת להגיד. זאת אומרת, ניצחון לא במובן של הגעתי למקום הראשון בפריימריז, אלא עצם זה שאני מביא עמדה אחרת לדיון. נכון, אבל, ויש פה איזה אבל גדול, אנחנו שומעים, אני חושב שהזמירות האלה לצופה הממוצע, בטח הצופה שמצביע הבית היהודי, הוא שומע את זה לא פעם, הבטחות לאיזה שינוי. אם משה פייגלין היה, וזה היה בליכוד, ואם היו, ואני חושב שגם הרב זגה והרב וברנסקי, יונתן ברנסקי, המתמודדים הנוספים, הם אומרים, אנחנו מביאים פה משהו חדש. ואני חושב שלאדם הפשוט אולי קצת
נמאס אולי מדברים חדשים, איזה הבטחות גדולות שמדברים גבוהה גבוהה, אבל בסוף שמגיעים לפרקטיקה, כולם נהיים אותם פוליטיקאים, עם אותם כלים, בסוף שדה המערכה יש את ארגז הכלים המקובל והידוע, הקבוע. הליכה לקואליציה ושרדות שם. יותר מזה, אור, אני רוצה לשאול אותך, האם הרב שמעון אור בעצם לא משחק לידיו של נפתלי בנט שמציג, יש פה פריימריז עם ארבעה מתמודדים, חבר'ה. אם אני זוכר מקום ראשון, סימן שגברתי על עוד שלושה. כן, לנפתלי בנט תמיד טוב שיש התמודדות, זה טוב גם שיש עניין במפלגה. בסופו של דבר, יש אופוזיציה לבנט, וכרגע היא מבוזרת בין שלושה מתמודדים. כן, יש לנו סקרים, אנחנו יודעים מה מצבו מבחינת המצביעים. אני לא מכיר סקרים, הסקרים בעיקר מדברים על זה שאיילת שקד היא מאוד חזקה, אבל היא כרגע... היא לא במרוץ. היא אמרה שהיא לא במרוץ, וכנראה כך יהיה, אלא אם כן... יהיה איזה שינוי, אבל אני לא מאמין. לנפתלי בנט זה טוב, הוא כנראה ייקח את זה שוב פעם, והוא יוכל גם לבחון את הכוח שלו בתוך המפלגה. זאת אומרת, אם יהיה לו הרבה קולות שלא ילכו, והוא לא ינצח באחוזים ברמה של פוטין או של דיקטטורים אחרים, אז הוא יצטרך לעשות בדיקה, הוא באמת יוכל לדעת את המצב אצלו בתוך המפלגה, כמה אופוזיציה יש לו, ויש לו אופוזיציה, יש ביקורות. אבל אין ממש איום ממשי על מקומו. לא כפי שידוע. זאת אומרת, הפריימריז האלה מעניינים עד גבול מסוים, אם נגדיר את זה ברמה העיתונאית. בהחלט. אני הייתי רוצה להוסיף משהו לנקודה הזאת, שדווקא אני לא מבטיח גבוהה גבוהה. אני מבטיח המון מאמץ, המון יזע, ואולי עוד כמה סבבים של עבודה קשה, אבל אני חושב שמה שמייחד את הציבור הדתי-לאומי, למעשה כמקפצה גם לציבור הכללי, זה שהוא יותר בעל עומק והוא יותר מקשיב, ופחות הקטע של הפרסומת, או למשל פיינטבול, כל המשחקים של הפיינטבול שהיו פעם שעברה, אם אתם זוכרים, היה משחקים יפים, אבל שהיה את הבחירות, המדד צנח מ-12 ל-8, אז אנשים הם לא כל כך רדודים. שצריך לא להבטיח גבוה, מבחינת... לא רדודים, אבל שבעים הבטחות אולי. אבל אני לא מבטיח גבוה, אני לא אומר, אני עכשיו הולך להיות ראש המפלגה, אבל אני כן מבטיח שינוי של השיח, וזה מה שאני עושה. כלומר, אני מדבר פה על שינוי של תרבות והצעה של חזון. לא אם היית... מישהו היה, ברנסקי היה אצלי, ודיברנו. ואמרתי לו, אם אתה נוגע, אם אתה לוקח את הנושא הזה, של יונתן ברנסקי. כן. אחד המתמודדים. נכון. לך. ואמרתי לו, אם אתה לוקח את הנושא הזה עליך, אני פורש. ככה אמרתי לו. אז הוא אמר לי, מה בקטע של קואליציה? אמרתי לו, אם יש משהו יותר חשוב מזה, אז הרי לתיקים מוכנים לפזר קואליציה. אז מה עם הדבר הזה? לו יכולת לתת עצה לנפתלי בנט, יושב ראש הבית היהודי, מה היית אומר לו? הייתי אומר לו, אם הוא היה נבחר, כלומר, ממשיך בדרך אחרת ולא בדרך הנכונה, הייתי אומר לו, תהיה פחות פופוליסטי, פחות מנהרות, הדברים האלה, את פחות ביטחוניסט, זה לא הנקודה שהיום חזקה. הייתי אומר לו, תלך על הקטע, מהי התרבות העתידית של מדינת ישראל? תגדיר את זה אחרת ממני, מצוין, אחלה, אבל תיגע בזה. אם אתה נוגע בקטע הביטחוני, הפכת להיות עוד מר ביטחון, זה יתפוגג מהר מאוד. גם עם השאיפות שלו להיות ראש ממשלה? כן. כלומר, גם אם הוא יהיה ראש ממשלה, אז יכול להיות שאת האמביציה האישית שלו הוא סיפק. אבל הוא לא יירשם בהיסטוריה לאף מקום, לשום דבר. אתה מציע את האיום האיראני, שהיום זה אחד האיומים שנמצאים בצפון, לשים בצד, להחסים אותו בצד. ממש, אני חושב שהנושא הביטחוני והנושא של האיום האיראני או האיסלאמי הוא בכלל לא נכון. זה הסתכלות בעיניים ביטחוניות או מערביות. בעיניים אתניות, בעיניים תרבותיות, יש לנו קרבה מאוד גדולה בינינו לבין האסלאם, ואני רואה במדינות שסביבנו כהזדמנות ולא כאיום, ולכן את הנושא האיראני צריך להוריד לגמרי. אנחנו מזמן עברנו את הקטע של מדינה שנמצאת או עם שנמצא בתוך איום. הייתי מוריד גם את ה... אני חייבת להגיד לך שאני מאוד מופתעת. ארבעה מתמודדים, כולם אמרנו צעירים, יוצאי יחידות קרביות, כולם מלח הארץ, ופתאום שיח אחר לחלוטין. כן, אבל אני מנסה להבין בעניין הזה, ראש הממשלה נתניהו נבחר פה פעם אחר פעם על העניין הביטחוני, על זה שאנחנו על חרבנו חיים פה. נכון. זה אתוס ציוני אחד מה, לפחות בשנים האחרונות. נכון. אפילו באופוזיציה אומרים שרוצים ללכת לנסיגות, אומרים בגלל האיום נכון, הקיומי. נכון, אתם זוכרים הערבים, הערבים מצביעים בהמוניהם, זוכרים את הערבים? ואתה אומר שאנחנו לא נמצאים באיום קיומי? ממש לא נמצאים בכלל באיום לא ביטחוני ולא קיומי. תחשבו, אנחנו חיים, אנחנו רוצים, אם אנחנו רוצים ליצור מציאות של עם שיוצר,
אז אנחנו חייבים לרדת מהקטע הביטחוני והקטע של האיום. כי אם אדם נמצא באיום, אז כל הזמן בהישרדות. נמצא בהישרדות, הוא לא חושב בכלל עמוק, הוא חושב רדוד. ואז שצועקים לו, ערבים הולכים להצביע בהמוניהם, אז הוא רץ לקלפיות ומצביע. אבל בעניין הזה יכול להיות יותר נכון אולי לחנך קודם את החברה, ואחר כך את הפוליטיקה ששם... כן, אבל יש בעיה. אני... חינוך, ברגע שהעשייה היא הפוכה מהחינוך, אז אנשים קולטים את העשייה ולא את החינוך. כן. זאת הבעיה הגדולה. הרב שמעון אור, מועמד הרשות מפלגת הבית היהודי, נאחל לך בהצלחה בכל שאיפותיך, שיהיו כאן או כאן. אור ישראלי כתבנו, תודה רבה לך. תודה, הדס.